25 שנה עובד פה בטבריה, אזור הכנרת, סובב, רמת הגולן, עמק הירדן, גליל תחתון, נותנים שירות טוב, עמידה בזמנים, נהגים מקצועיים, נהגים אדיבים, נהגים שיודעים את המלאכה, יודעים לאן צריכים לנסוע. המוניות עובדות 24 שעות, למעשה הן לא נסגרות, אלו נהגים שעובדים ביום ויש נהגים שעובדים בלילה. נתן לכם לנסוע במוניות אלון טבריה, תחנה שיודעת לתת מענה, עמידה בזמנים, שירות טוב ללקוח, ובואו ותבחחו.